Kfoit Kedishas more an Admashlita. Raishis Anachnu Mekadmim Bibrucho Eshnayam Oiris Agdoilim Shemeirim et Klal Yisur Bepiske Alucha Iba Abutzes Teure Oleheim Agun Agudel Muron Rabbi Yitzchak Zilberstein Shlita Chasuna de Beinesia של פויסק הדו מורן רבל ישיב זייך צדיק וקודש לברוכה והגון הגודל הראשון לציין רב הרושי לישראל או רב רב יצחק יוסף שליטה בן מורן הראשון לציין הגון עדיה רב עובדיה יוסף זייך צדיק וקודש לברוכה היה לנו לדוויננו שנה מאוד קשה. היה כאן הרבה הסתרס. הסתרס בגשמיס, בבריאות, שהרבה סבלו. אבל יכולים להגיד עוד יותר הסתרס ברוכניס. הישיבות נסגרו, התלמוד תורה נסגרו. לא היה מצב נורמלי ללמוד בצורה רגילה. אבל ברוך השם, בהכוונה שקיבלנו פה מהצדיקים, כאן היה הכוונה כבר 20 שנה, שצריכים לבנות שהבחור יעמוד על הרגליים של עצמו. לא סומכים על השיעורים. בחור לומד ולומד ולומד, ושואלו מי שמסתובב לעזור לו איפה שהוא נתקע. עוזרים לו. אבל הוא הולך בכוחות עצמו, בחור התרגל אצלנו, בישיב הקטנה הוא לומד לבד, והוא יודע, ואיפה שצריך עזרה עוזרים לו, אבל רוב הזמן הוא מתרגל שהוא עומד על הרגליים של עצמו, זה היה החידוש הראשון שהכניסו אצלנו. אחרי זה היה עוד דבר, שזה הוכיח את עצמו עכשיו, בחורים אצלנו, עיקר הלימוד זה כדי לדעת. הלימוד הוא ממטרה. חוזרים על הלימוד. ויש בחינות שבועיות, חודשיות, שנתיות. ושינון משנה שעברה. הבחורים התרגלו שצריכים לדעת מה שלומדים. ועכשיו במצב הקשה שהיה לנו, איך זה הוכיח את עצמו? בחורים ישבו בבית. לא היה להם לא מגיד שיהיה. ולא חבריסה, כל אחד היה בסגר בבית שלו. בחורים ישבו עם טלפון, עם חבריסה, עם שותף, ולמד איתו. ובשעות שלו היה שותף, הוא חזה וחזה. מוירה ורבוי סי, רוב הבחורים שיושבים פה, שנבחנו, זה הכל בחודשים האלו. כי בחודשי הקיץ עושים שינון על מה שלמדו בחורף, ומה שלמדו שנה שעברה. ובתוך הבתים, בתוך ההסתר, היה גילוי של אורות. גילוי של אורות, מה שהצדיקים עוזרים, מה שיש סייעתא דשמיא, שהבחורים ישבו ולמדו ושיננו, ופתאום בסוף השנה באו ואמרו, אנחנו רוצים להיבחן, זה בא ב-100 דף, זה בא ב-150 דף, זה בא ב-200 דף. אני לא מדבר על אנגלית שעכשיו נבחנו, בתוירוסו יש אברכים שנבחנים כל השס או רוב שס וחלקים שלמים של שולחן אורוך ויש בחורים שגם כן יודעים 1,000 דף 1,200 דף 1,400 דף יש כל מיני סוגי בחורים בישיבס גדולס כאן הבאנו היום לא אברכים ולא בחורים בישיבס גדולס ולא בחורים בישיבס קטנס כל אלו שאתם רואים פה זה בחורים שעוד לא נכנסו לישיבה קטנה. וחלק מהם, חלק גדול, עדיין לא הגיעו לבר מצווה. ובתוכם כמה ילדים שהם רק בני 10. והם התרגלו. הם ראו את המעמד שהיה בסיום השס בסוף החודש לפני כל המהפך של הקורונה. והם ראו איך שאברכים נבחנים אלפי דפים, נבחנים רוב שס או כל שס,
זה עשה התעוררות, זה עשה מהפך אצל ילדים. הרי אם אין גדויים, אין תיושים. הם התחילו להבין שצריכים לעשות את המאמץ כבר בתור ילדים קטנים. ובעזרת השם, הבא ילדים אחרים יראו מה שהיה פה, וזה ייתן דחיפה לכל הילדים, לכל הבחורים, ובעזרת השם יגדלו ויגדלו ויגדלו תלמיד החכומים מופלוגים, יויד שס, יויד שולחן אורך בעזרת השם. תכלה שונה וכללו יסיו, תוכל שונה ביחיסיו, בוודאי נבשע במהירה ביומייני, לזכות ללמוד מתוך בריאס הנפש ובריאס הגוף, שלא יחסר אף אחד שום דבר. אנחנו עכשיו רוצים לכבד את שתי הגדולים, גדולי תורה שיושבים פה. הם יתחילו לשאול שאלות, ובעזרת השם, הבחורים והילדים יענו תשובות בסייעתא דשמיא. עיני ישראל נשואי אליכם. אתם הצעירים. פרחים של העם היהודי. אני רוצה לספר סיפור עם הסבר של רבנו אספסמס, ואחר כך אני ארצה גם שהתלמידים החביבים שלנו ישיבו לי על מה שאני שואל, אבל לא חייבים להשיב, לא, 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 לא חייבים. אני רוצה להגיד מה כתוב בגמרא על הקורונה, מה אומר רבנו אספסמס. הגמרא מספרת סיפור, תניס חוף א', בסור אבי דברסה, עיר סור הייתה עיר גדולה, היה שם קורונה, בשכונוסי של רב לא יויו, השכונה שרב גר, אין קורונה, לא צריכים מסכות, לא צריכים שתי מטר, שום דבר לא, אין שם קורונה. אמרו כולם, זה הזכות של רב. רב, וי, וי, רב. באו בחלום, אני קורא מה שהגימור אומרת, ואמרו להם, לא, לא, מה פתאום רב, לא נכון. אם זה היה של רב, רב, יש זכויות הרבה יותר גדולות. יודעים אתם, זה הזכויות של מי? של מישהו. מישהו אחד, עוד מישהו. שואל רבינו אספסמס, מה אכפת לך, ריבוני של עולם, אם רב כל כך גדול, מה אכפת לך להגיד שגם בזכותו? אומר אספסמס, וזה לשוינוי. אילו אבא בזכות של רב, כל העיר הייתה ניצולת. לא ייתכן דבר. לא ייתכן שרק השכונה שלו. לא ייתכן. ואם העובדה הייתה שלא כולם, לא כל סורה, רק השכונה, זה לא רב. רב... שואל אספסמס, למה באמת לא רב? למה לא רב? למה לא הגן? יקיריי, אני רוצה לבקש מהילדים החמודים שלנו להקשיב טוב. אני קורא עם הלושן. הם לא צייסה לדברי רב, או שלא כיבדו אותו כראוי, וההצלה שלהם לא יכולה להיות מצם רב. הם לא יזכו לזה. צריכים לחפש מישהו אחר. אני הזדעזעתי כשקראתי את זה. תסלחו לי שאני כאן מביא לכם את זה. הזדעזעתי. אומר אספסמס, אם כל סורה לא, אם כל סורה לא ניצולה, זה לא רב. רב היה מוחק את זה לגמרי. אין קורונה. אם רק במקום אחד, זה לא רב. למה באמת לא רב? אז הוא אומר, אומר אספסמס, מאיפה, אני אגיד קצת מקור לדבריו, או שזה שלא שמעו לדבריו, הוא אמר מוסר, והם לא הקשיבו לו, או שלא כיבדו אותו כראוי. מי שלא מכבד את רב, לא יכול לנצל בזכותו. הם היו מתים. אם הם לא מתו, יש מישהו אחר פה שעשה משהו. כך אומר רבינו אספסמס, הזדעזעתי. מי כן היה שם שבזכותו הם ניצלו? היה שם איש שהיה משיל קרדומים. שמעתי! כדי לחפור, דובקסיק, שמעתי, חבל על הזמן, שמעתי, רבי דובקסיק גדולי, רבי פה צומחים גדולי, הוא שלף את זה מהבוזים. עוד משהו אפשר גם לשאול, ישבתי בבית וקיבלתי טלפון מבאר שבע,
ישב יהודי שהוא משמש מלצר במסעדה קשירו למהדרים בבר שבע. נכנס בן אדם עם כלב, כלב, כלב. מתיישב שם, הוא מתיישב והכלב מתיישב. עובר המלצר ושואל אותו, תגיד לי, מה אני יכול לשרת אתכם? השיב האיש, שתי מנות בשר. מנה אחת בשבילי, מנה אחת בשביל הכלב. אוי, אוי ואבוי. אוי, לא יודע מה לעשות. נכנס מיד וצלצל אליי ואומר לי, תגיד, תראה מה שהוא מבקש ממני. שנתן מנת בשר לכלב, איך אני יכול? אולי מישהו זוכר, למה אסור? כתוב במסכת תניס, שמה אכול לודו מין מאכילין לבעיימו. רבי דובקסין דוילין. שמעת מה שאלה זה אומר? זה ביזוין רע שאומר שהטעם הוא, אתה מבזה את האלוקים. מישהו ייכנס למלך, והמלך ייתן לו מנה, הוא ייתן את זה לכלב, בואי רבי מלכוס, פרודו. הרי הבשר הזה עשוי לבני אדם, איך אתה נותן את זה לכלב? זה פגיעה בקבועית המלכוס. אז הוא אומר את הגיבור, אוי ואבוי, על הרב לא כותב את זה. טוב, זה לא כן, עסק. למה? זה לא שייך לנו, לא שייך לכם. לכם שייך שאתם מביאים את הגימורת. המשתיבור מביא את המוגנברון ופוסק את זה. אסור לתת מה אכלות לכלב. למה? זה ביזוין לקודש בורו. ברשות, כבוד דושת האדמור שליטה, אני מברך את האדמור יאריך ימים ושנים ויזכה לרוות נחת וקדושה מכל התלמידים, בכל המקומות כולם. כבוד ידידי הגאון הרב יצחק זילברשטיין שליטה, קהל קדוש, מוריי ורבותיי, תלמידים יקרים, אשריכם ואשרי חלקכם שאתם זוכים ללמוד תורה. תהיו תלמידי חכמים, תהיו בקיאים בתורה, תדעו אי אפשר להיות תלמיד חכם אמיתי בלי ידיעת התורה. יותר מזה, אי אפשר להגיד סברה נכונה בלי לדעת ש"ס, בלי לדעת תלמוד. אדם יכול להגיד סברות פחות באוויר, ומישהו אחר יקשה עליך וידחה אותך וכל הסברה הזו נפלה. אדם שיודע ש"ס, יודע פוסקים, בבלי, ירושלמי, שמות הגאונים, שמות הראשונים, מה שחתמה תגדלו ותעלו, תלמדו את התורה שלנו. התורה ארוכה מארץ רחבה מן הים. אז הסברות שהוא אומר, אלה סברות תלמודיות. אלו סברות של הפוסקים. הוא רגיל, אלו החברים שלו. זה החברה שלו. החברה שלו זה תלמידי חכמים. זה הבבלי, זה ירושלמי, זה כל הפוסקים האלו. וכן הסברה שהוא אומר, היא סברה תלמודית. אני מחזק את ידיכם. אני אברך אתכם. שתעלו מעלה מעלה בתורה, ביראת שמיים. והיה שמכם כשם הגדולים אשר בארץ. ישראל אשר בך יתפאר, לגאון ולתפארת. אמן. אני אשאל שאלה, מאיפה יודעים את החיוב לברך שהכל, העץ, הגפן, איפה לומדים את זה? איפה יודעים את זה? למסקנה אומרים שזה סבורי שהוא צריך לברך. המקור הוא, המסקנה של הסוגיה, סבריי. ידוע, אישה מתקדשת בפרוטה. איך תמצא אפשרות שאישה מתקדשת בחצי פרוטה? הגמור אומרת ששניים נוסחו לשני אבוני, הגמור אומרת שהיא מקודשת. למה? בגלל שהולכים בוסר מקבל שזה האבא ולא אחרי הבנות. עוד דוגמה. לא דוגמה אחת, עוד דוגמה. כתוב בדף יתבייס ומד א' ששמיל אומר אם אפילו שתמר זה ביקורת מרגיעים בדינר, אפילו שזה שווה פחות משווה פריטה, חוששים אולי זה שווה פריטה במודרי. יפה. האם חופה עושה נישואין? עושה אירוסין. חיפה עושה ניסין לכילה אלמה, ואיירסין אז מחלויקס, לפי רבינה אפשר. מה המקור שמיטת הבעל מתירה את האישה? והאם זה מסברה? הבעל שמת, האישה מותרת, אלמנה. מה המקור לזה? האם זה שזה לימוד או שזה סברה? לאב המין חשבנו שזה סברה, אבל המסכונה הזו שכתוב ואיש אחר ריכוכנו, ואיוב אמלו יקרא אחר. או שכתוב ואי קיום מסוי שחול. יפה, יפה. ג' מדבייס. יפה, יפה מאוד. באלה קניינים קונים עבד עברי, אלה קניינים קונים עבד כנעני, באיזה קניינים קונים קרקע, באיזה קניינים קונים בהמה גסה, בהמה דקה, פיל, וטלטלים, לפרט.
כל דבר, באיזה קניינים קונים. נתחיל. נתחיל אחד אחד. דלת עם אדבייס. כסף ושטר. אה, כן. עבד כנעני. בכסף, שטר וחזוקה, משיחה וחליפין, ולרבי שמעון גם הגבוה. לתנקמה שלא סובר שהגבוה קונה, בגלל שבני יהודה הם לא דרך להגביה. איזה דף זה? חוף בייס מדי ומד בייס. די מגסף. לפי רב מאיר וחכומים במשנה, אז במסירה. לפי רב בברי רב, ולפי חכומים בברייסה, במשיחה. ולפי רב שמעון באגבוה. עכשיו הגמרא שואלת איך קונים פי לרב שמעון אם הוא אומר אגבוה. יש ארבע תירוצים. או באמת באגבוה שחביל איזמוירס שלפי רשי הוא מגביה אותו על חביל איזמוירס שול יש תפוחים כדי שזה יצא מתור הסלוביד. או לפי טויספס שהוא שם את החביל איזמוירס למעלה כדי שהפי לקפוץ לפחות טפח. או דבר שני זה הוא קונה בחליפין. או שהוא יקנה ב... בסויכר הסמקוי מוי, או שהוא מייבי ארבו קיילים, וזה דווקא בסימטה. עכשיו קרקע. כסף שטר וחזוק הזה כתוב בדף חובו במד א', ובחליפין בדף את ג' למד א' כתוב שגם קונה. כתוב בעוד מקום שזה נקנה בכסף שטר וחזוק, במשנה של עבד כנעני בחוף בייס ומד בייס, שלומדים עבד כנעני שנקנה בכסף שטר וחזוק מקרקע. אני לא יודע, אני, אתם חוזרים שס ואני גם ש... אתם חוזרים איתם שס, אתם חוזרים איתם בעל פה. הסבסמס חידש. בסגולות אתה לא מחלל שבס. היה מאורע בעם ישראל, מאורע מאוד כתוב, בסוף סוג הזה כתוב. מאורע שחשבו מאוד שהעולם יחרב. הלך מישהו ועשה משהו. וזה לא, זה לא בדרך הטבע. והגמור מתירה את זה. זה מדובר על דוד המלך. עוד הזה, מה עשה דוד המלך? הוא איף שם השם לתוך הים, ואז... נימד החרס על התאום ו... כן, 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 נכון. זה תקופה טבעית או תרופה סגולית. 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 אז הסמסר אומר שאסור. זה לא שאלה של פקיס, לא, לא בכלל. זה שאלה שאומרים שלו גדוי לישראל. רק אני מפחד שאתם תלכו, כולכם תהיו גדוי לישראל, כך אני מפחד מאוד. מצאנו בתוירה שגבי סויטה, אז זה עוזר לדעת. אז כיוון שזה עוזר לסויטה, זה עוזר גם לגדי דבר, זה כל וחוי מר. das hat schon ein paar von Gdoyle Israel er rennt auf und mich schön schon was mit Gdoyle Israel 70 سنه של גלות בבל כצד החשבון بما تعو بحשובان بالشצר وحשב ראש הם תראו בחשבון بما יתראו איך החשבון بما יתראו בלשצר חישב 45 של מוחנה צר כי כתוב שבשנה השמינית שלו הוא עשר את יוחין ואחרי 37 שנה אבן מרדכי התחיל למלוך והוציא אותו אז הוא חר 45 שנה ועוד 23 של אבן מרדכי שווה 68 ועוד 2 שלו אז 70 ועד בשנה השלישית הוא הוציא מה יחשב ראש טעה? חשב הראש חישב מגולס צדקיוי, ואמיתי זה צריך לחשב מחוב הסירושלים. יפה, יפה. מגיע לדף את בייס. בן כמה היה ישמעאל כשיעקב אבינו נולד? 74. יפה. בן כמה היה יעקב כשישמעאל מת? 63. יפה. בן כמה היה יעקב כשעמד על הבאר בארם נהריים? 77. מגיע לדף את זין ומדלו. יפה. כמה היה יעקב כשנולד יוסף הצדיק? 91. יפה. כמה קוראים בתורה בראש חודש, חול המועד, יום הכיפורים, יום טוב ושבת? בראש חודש 4, אותו דבר בחול המועד. יום טוב, יום כיפר ושבת. אני רוצה להמציא. ביום טוב קוראים 5, ביום הכיפורים 6 ובשבת 7. האם קטן עולה למניין שבעה עולים? קטן פחות מגיל בר מצווה? הגמור מגיל לפרק שלישי. איזה דף? אומרת שהוא עולה. איזה דף? חוף ג' יפה, יפה. אז קטן עולה לשבעה עולים. מה דין אישה? אישה בעיקרון עולה, אבל חכמים אמרו שלא מפני הקבוע צעיר. כמה קוראים לו מפטיר? כמה פסוקים? בעיקרון 21, ואם נגמר עניין אפשר פחות.
אם יש מתורגמן, אז גם אפשר פחות. המפתיע עולה למניין שבעה? מחלוי קייס. חביני ורמיר מי אברבי. שיהיו עושים מותי להגיד יהיו אל בן ציון. טור ראשונה ברכסה. דברים לכל ציבור אנשי שלומייני שיחיה. יהיה אפשר לשמוע זאת בעזרת השם בעוד רבע שעה מודעה קולית. דב גדנקן, אסגיית יונטף, יונטף דבן, זם בשמחה, יבדס השם בשמחה, יפיל אומינשן, זעל אום, הפעי הקוש הפעי היונטף, זה רגית, זה פגש משפרוך יש, עם ברי יש, התעניין לנחצו ולעניין. שלוני אוף זוקיין וילד סקינים קוטון אין לנו שום דבר ויבוסר היא לבדוי והובי והייבוי מי שלא ראה את האהבה הזו מקודם אין שום דבר בו אילומוי אילו דלת אמס של הלוחה
תלמיד רבי יהודה, אוי גירסה דיאנקסה תוירוס אוי, זה מה שיש, אוב זוקיין, צדיק איכות בעינייכם, בסחיס אוי כלכם עומדים, אומר המדרש בניצובים. אבל יש לו נהיה לתקוטן, בחירה ישרו אי שלא יתואם איתם חטא, תינוי כשו יודים לדרוש סטוירם, הם תספון עם תואר. קיבלנו רשות בקוידש פנימה, ידידי היקר, הרב החוסית רבי יוניסן בורנשטיין, קם בחוידש אוב, ונסע ממקום למקום, מעיר לעיר, באלילות קם במסירס נפש, ונסע לחוץ לארץ, והוא קיבל רשות לצאת לאוילם בהגרולה אייס לחזק. הגרולה, אף פעם לא היה אצלנו העניין של הגרולה, לתת באמצע אפשר להגריל מיליון שקל, 50,000 שקל, 18,000 שקל, אף פעם זה לא היה הנוסח שלנו. אבל עכשיו ראו שאין ברירה, צויר חשו, ואמרו לנו תצאו בהגרולה. ותיצאו לכל ציבור אנשי שלומייני. איך הצלחנו להחזיק מעמד בחצי שנה האחרונה? הכל בזכות זה שכולם יודעים שיש אחד מלמעלה שמכוון, בודק ודואג שכל בחור את התוכנית שלו, כל ילד את התוכנית שלו, מה לעשות, מה לא לעשות, איך להתנהג. וזה לא להאמין, רבו ישראל, לא להאמין שרואים את הבחורים שלנו עם הברן, רואים את הבחורים שלנו עם האהבה שיש להם. לא נעים אולי כך להגיד את זה, הפעם הראשונה שהרבא יצא זה היה ללוויות. הבחורים נסעו ללוויה, רוצים לראות את הרבא רגע אחד. בחורים נסעו מבני ברק לירושלים לראות בלוויה בשביל לראות את הרבא שנייה אחת. הבחורים לא נכבה להם האש, לא נכבה להם על אהבה. אבל אנחנו, מה יהיה איתנו? איך אנחנו מתחברים לעסק הזה? איך אנחנו נקשרים לעסק הזה? זה רק אם עושים משהו נוסף, אם עושים משהו יותר, אם עושים משהו שמעבר, אם עושים משהו של יותר, עוד קצת משהו. זה מה שבא הרבה לעשות עכשיו עם ההגרלה. והגרלה זה תירוץ. אנחנו רוצים להגריל שנה טובה, אנחנו רוצים להגריל בחור טוב, אנחנו רוצים להגריל נכד טוב, רוצים להגריל ילד טוב, רוצים להציל את הדורות הבאים שלנו, אז עשו לנו הגרלה. אבל אנחנו נותנים ושאנחנו רוצים לתת יותר, כדי לקבל יותר, כדי להשיג יותר, כדי להצליח יותר. וזה האפשרות שיש לנו פה היום. יתם הבאים כי השם לא יקלחם, האם תלכם היום? יתם הבאים כי השם לא יקלחם. Ay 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 ay
דרשייני לטויבו ומיין שוב שכוח לאלו שכבר חתמו לאלו שיחתמו בהמשך רבויסאי יש לנו שבועיים גורלים יש מי שיכול להביא לעצמו יש מי שיכול להשפיע על אחרים כולם שייכים לזה בוודאי כולם רוצים להיות חלק ולזכות לברוכה ששמענו באחרוזה. אגיד לבוא.